שלום לכם, 7 בערב, הרעיון היומי, והיום על תאגיד קהילת הדר שקם לחיים מחודשים כנראה. שלום לגילה לבני זמיר, את פעילה שכונתית ונציגת ציבור בהדר הכרמל. נכון. מהו אותו תאגיד קהילתי הדר? תאגיד קהילת הדר קיים כבר שנים רבות, הוא תאגיד בעל מעמד סטטוטורי, זה תאגיד עירוני, זו עמותה רשומה. אוקיי. של עיריית חיפה. היא מתוקצבת, יש לה מנכ״ל, יש לה דירקטוריון ויש לה חברי הנהלה. תכף נדבר מה הוא עושה, אבל מה הייתה הבעיה עד היום? לא הייתה בעיה, התאגיד פעל בתקופת יונה יהב, היה בראשו אותי יעקב ברודר, התאגיד פעל. כן, יונה יהב זה כבר ראש עיר לשעבר. לא, אנחנו חיים עוד באיזשהו מודל, זאת אומרת יש איזה קונטיניויטי, אבל התאגיד פוזר. בשלטון החדש הוא פוזר, ואנחנו, אני מתנדבת גם במועצת הדר, שזו קבוצה וולונטרית של אזרחים, היא לא רשומה, כן. היא רק וולונטרית. אנחנו הבנו שתאגיד הדר עומד להיות מפורק, ובעצם הקשר שלנו לאיזשהו גוף סטטוטורי שממונה על הדר, ייפסק. רגע, בשביל מה צריך את התאגיד הזה? מה היתרונות שלו? מה החסרונות שלו אולי? תשמע, הדר זה רובע של למעלה מ-40,000 איש. אני רק לסבר את האוזן, אני לפני שנה וחצי הייתי דוברת של מועצה אזורית עמק חפר. כל עמק חפר זה 40,000 איש. כן. זו שכונה. לא, אדרבה, אז אני אומר, יש את עיריית חיפה. היא אמורה לטפל בהדר הכרמל, למה צריך תאגיד שיטפל? לא, אם אנחנו מדברים על עיר גדולה, עיר גדולה ראוי שיהיו בה יחידות שכונתיות. כל שכונה היא מהווה באמת יחידה בפני עצמה, וכך צריך להיות. אוקיי. בטח בשכונה כל כך גדולה כמו הדר, שהיא גם מאוד מגוונת ומאוד מורכבת, והנגישות המיידית בה וכולל הבנה עמוקה, זה סיפור אחר לגמרי, זה כמו הסיפור עכשיו שמדברים על השלטון המרכזי והשלטון המוניציפלי. כן. מי יכול להתמודד יותר טוב עם השטח? בשטח, אוקיי. עם כל הכבוד לעירייה, היא לא יכולה להתמודד אם אין לה באמת יחידה שמפוקסת על המקום כן. עצמו. אז החדשות האחרונות שלשמם התכנסנו זה בעצם שמונה יושב ראש ומונה מנכ״ל חדש לתאגיד, ואולי הוא יחזור לפעילות. עצרו את תהליך הפירוק. מונה מנכ״ל, מונה יושב ראש דירקטוריון, יוסי שלום מיש עתיד. המנכ״ל הוא יואב יגול, שהיה בזמנו בלאובק, מנכ״ל לאובק, כן. וכיום הוא מנכ״ל תאגיד הדר, ויש שם כמה מתנסים, ויש כן. שם אתגרים מאוד מאוד גדולים בפני השכונה תכף שהיא... תכף נדבר על זה, רק בסוגריים שנבין, למה לדעתך עינת קליש רותם התנגדה לקיומו של התאגיד הזה? אני לא עינת קליש רותם, לא יודעת. לא יודעת. לא... אבל זה... חלק מתהליך שכל הזמן יש התנגדות לדברים הקיימים. פתרונות זה סיפור okay. אחר. אז עכשיו נחזור לשאלה שוב. יש כתאגיד עכשיו, מה הוא יועיל לתושבים? התאגיד נכנס לתפקידו עכשיו. מי שמנהלים אותו מגדירים את המטרות, מגדירים את המשימות, מגדירים את האתגרים. זאת אומרת, האתגרים קיימים. יש אתגר על להחזיר את ההדר להדר. בואו נשים את המנטרה השחוקה הזאת משנות okay. ה-80. בואו נקח את הדר ונהפוך את לב העיר ההיסטורי חזרה ללא אולי לב העיר ההיסטורי, אבל בואו ניתן לו את המשמעות האורבנית כפי שצריך להיות בהתאמה לימינו. עכשיו, ימינו הם לא שנות ה-60, הם לא שנות ה-80 וגם לא שנות 2000. מה הבעיה של הדר היום? הזנחה עמוקה. הזנחה עמוקה, כי חוץ מזה הדר, ואני גרה בהדר 36 שנה, הילדים שלי גרים בהדר ברחובות העוד יותר ותיקים. יש הזנחה נורא נורא עמוקה, אבל מאידך יש שם, יש המון אוכלוסייה מתחדשת וצעירה, כזאת שהגיעה מלפני שנים, כזאת שמגיעה עכשיו, יש איזשהו וייב שקשה לעמוד בפניו, קשה להגדיר אותו. יש פוטנציאל עצום לאדם. זה המקום הכי אורבני בחיפה. זה המקום המאוד אמיתי, הוא העיר התחתית בעצם המקומות הוותיקים, ויש איזשהו קשר, זאת אומרת, העיר התחתית והדר הם מאוד מחוברים. אז לסיום בחלום הדמיוני שלך, או הלא דמיוני, מה היית מצפה מהעירייה או מהתאגיד שיקרה בעוד נגיד 5 שנים באדר? אני מצפה מהעירייה שלא תפריע. אוקיי. 2, שתתמוך. התאגיד התחיל לעבוד ויצא לדרך, אני יכולה להגיד ש... אני כבר פועלת עם יואב יגול ועם יוסי שלום. אנחנו יושבים ומזהים את הפוטנציאל. הטוב בהדר שהפוטנציאל הוא קיים. עכשיו, בואו נעזוב את המשפט, יש שם המון פוטנציאל. שם נעצרים. כן. השאלה מה עושים עם הפוטנציאל? ואני רוצה לספר לך על דוגמה מאוד מאוד מוחשית, מה עושה כוח אורגני של העיר. אמרתי שאני הייתי בקהילת הדר. לפני 4 שנים בערך החלטנו... לצאת באירוע של בתים פתוחים.
יש את הבתים מבפנים, אנחנו עשינו בתים פתוחים. התגייסנו כמה בעלי בתים, סחורים, בעלי בתים, שיש להם בתים יפים. יצרנו מסלולים ופרסמנו את האירוע, זה היה אירוע בין יומיים. אני רוצה להגיד לך שתוך שעתיים, שלוש נדמרו כל המקומות. אוקיי. היה ביקוש מטורף, כזה ביקוש שאנחנו יצרנו עוד משמרות. זה היו שישי שבת מפרחים ומהנים בצורה לא רגילה. הגיעו מאות אנשים, אני חושבת שקרוב לאלף איש. הגיעו לחיפה, כאלה שגרו בה, כאלה שהיו סקרנים וכאלה שגרים בה היום. עכשיו, הם לא אמרו, וואו, כמה חבל, או כמה פוטנציאל, או איזה פשע יש כאן, או איזה עליבות. הם אמרו, וואו, איזה מקום נהדר, איזה בתים יפים יש לכם. עכשיו, זה מה, מה זה מראה? זאת אומרת, יש כוח. את הכוח הזה צריך להציף. יש רצון טוב. הנכסים האלה לא צריך לעשות הרבה כדי להציף את זה ולהפוך את זה לאטרקטיבי. ואנחנו עובדים על הדר היום ככוח כלכלי. אנחנו לא עובדים על שיקום, אנחנו לא מדברים במילים כאלה. לא שיקום ולא תרומה ולא קהילות תומכות ולא קהילות משקמות. אנחנו מדברים על כוח פנימי, צומח, bottom up. ואת מה שיש אפשר להפוך אותו לנכס. ואנחנו נמשיך לעקוב, ושיהיה בהצלחה לתאגיד הדר המתחדש. תודה רבה לך, גילה לימני זמיר. אנחנו סיימנו, נהיה פה גם מחר. להתראות.